מים הם החיים, כתבה ריקי זקן. גופנו מכיל מים רבים, המים לגופנו חשובים. בימים חמים ובימים קרים גם לא פחות חשוב לשתות. בתוך גופנו זורמים מים ואיתם זורם הכל. המים מובילים את המזון שאנו אוכלים. ועוזרים לפרק את המזון שיגיע לאן שצריך, בקצב הנכון. המים שומרים על גופנו, מחמסים וקיפאון. שתמיד יהיה חום הגוף קבוע, זה חשוב וזה ידוע. גופנו מכיל מים רבים, המים לגופנו חשובים. והם עוזרים לסלק ולשחרר את מה שהגוף לא צריך יותר. על כן, חשוב לשתות, וזה לא סתם. המים חשובים לכל אדם.